ברוכים הבאים לפרויקט שורשים בכפר סבא. אנו גאים להציג קרקע חקלאית להשקעה המיועדת להפשרה במיקום הטוב ביותר בשרון, בצומת רעננה כפר סבא צפון. הקרקע ממוקמת במיקום אסטרטגי עם נגישות מיטבית על כביש מספר 4, פריים לוקיישן אמיתי. מצפון שדה ורבורג, מדרום שכונת היוקרה, השכונה הירוקה בכפר סבא. הקרקע נמצאת תחת תוכנית תמ"א 70 בתוך תחום הטבעת הראשונה של מתחם הדיפו העתידי בכפר סבא. מטרת התוכנית והוראתה הינם להגדיל ולהעצים זכויות בנייה על ידי עירוב שימושים ופיתוח אזורי נרחב סביב תחנות המטרו, מה שמגדיל את פוטנציאל ההשבחה של הקרקע. חברת שורשים עם שנים רבות של ניסיון ביזמות פרויקטים והשקעות נדל"ן, עם מאות משקיעים מרוצים ותשואות מעולות לאורך השנים. בין הפרויקטים שיזמנו בעשור האחרון, קרקעות שהופשרו בנס ציונה, רחובות והוד השרון. אם אתה בעלון ומעוניין להשקיע ולהצטרף לרשימת המשקיעים, אנחנו מזמינים אותך ליצור איתנו קשר.